כל הזמן מדברים על אותו וריאנט בריטי, ומסתבר שיש ערכת בדיקה בישראל לגילוי המוטציה הבריטית היחידה בארץ. דוקטור איתי יפה הוא מומחה אוטומציה למדעי החיים מרניום ציוד למעבדות. שלום. שלום רב, בוקר טוב. טוב, דוקטור יפה, אז מה בעצם ערכת הבדיקה הזאת בודקת? מה מיוחד במשאר הבדיקות? בעצם הבדיקה הזאת בודקת את הבדיקה הידועה, ה-PCR, כמו שכל שאר הבדיקות בודקות, רק שבמקרה יצא, אולי לא במקרה, כי תכננו את זה די טוב עם רדנדנסי, יצא שאנחנו בוחנים שלושה גנים, ואחד מהגנים הוא הגן שעובר מוטציה, עבר מוטציה. למעשה יש מספר אזורים שהגן הזה עבר מוטציה, ויש איזשהו אזור ספציפי שהוא חשוב, ככה שבעצם כשאנחנו משתמשים בערכה שלנו, הגן הזה פשוט לא עולה בבדיקה. אם בצורה רגילה אנחנו בוחנים את שלושת הגנים, וכשיש לנו חולה חיובי, אז שלושת הגנים עולים ומקבלים סיגנל משלושת הגנים האלה, זאת אומרת שהחולה נשא של הווירוס ושלושת הגנים מופיעים. כשיש חולה שחולה במוטציה, בווריאנט, לצורך העניין, אז גן אחד פשוט לא מקבלים ממנו סיגנל, אז בוא נגיד, דוקטור יפה, אני מניחה שהרבה אנשים שומעים אותך עכשיו ואומרים, רגע, אני רוצה להיבדק, זה לא כמו בדיקת PCR רגילה שפשוט הולכים למוקד ומבקשים בדיקה, משהו אחר, אבל זה כן חוסך את בדיקות יותר יקרות של בדיקת הריצוף. אז לא, למעשה זו בדיוק אותה בדיקה, הבדיקה הרגילה, פשוט השאלה היא עם איזה ערכה משתמשים בסוף לצורך הדיטקציה. בכל אחד מהאנשים שהולך ונבדק ובעצם לוקחים ממנו בדיקת מטוש, בסופו של דבר הבדיקה הזאת היא מגיעה לאחד מהמקומות שבהם עושים את הבדיקות. הבדיקות נעשות בדרך כלל בצורה די דומה, קודם כל יש תהליך הפקה שנעשה באופן אוטומטי, מכשירים כמו שיש מאחוריי פה, לאחר מכן הבדיקה עצמה הולכת למכשיר ה-PCR. העניין הוא באיזה קיט משתמשים, באיזה ערכה משתמשים לצורך הדיטקציה במכשיר ה-PCR, ואנחנו אחד הספקים בעצם של הערכות האלה, ובמקומות שבהם משתמשים בערכות שלנו, במידה ויהיו חולים שחולים בווריאנט הזה, המקום הזה שבו יבדקו, הקופת חולים או בית החולים, כמו שהיה באסף הרופא לצורך העניין, יוכלו לגלות ולקבל אינדיקציה ראשונית לגבי החולים, אם הם נושאים את הווריאנט. דוקטור יפה, תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה לכם.